בית הבד המודר הראשון של שרונה, בית האלמנה של שרונה. כאן היה שם הצבועה מאחורה ומין חווה חקלאי גדולה, בית שדרך אגב בסימן באו האוס, להרדיל מהסימן טמפלרי הרגיל. בית המורה, אנחנו מכנים את הבית CFH. כמו שאפשר לשמוע, קצת לפני הגשם. בית פאולינה ויוהנס למלה, וגם הצד השני, האח שלו, גם למלה, שהיה צ'רמן, שהיה אישה, מה שנקרא. האיש שפועלו רבו, יושב ראש ועד המושבה, מורש מעצב את המוכתר. כאן הייתה קונדיטוריה המקומית שישבו, וגם בתוצאת לאחר ימים שבר מרמת גן, גבעתיים ותל אביב. בהמשך לכיוון רחוב דוד אלעזר, לכיוון קפלן, דרך הים, ויה מאריס, ככה קראו לו. קריית הממשלה. עוד כהנה וכהנה. סיורים בתל אביב, מאפי נחמיאס, אריק איינשטיין במונטיפיורי, פלורנטין, סיורי שווקים, סיורים ספרותיים, אחוז בית, בעקבות אריק איינשטיין. יפו, רבתי, כולל אג'מי, מושבה אמריקאית, טמפלרית, ועוד ועוד ועוד.